צפון אירלנד, וייטנאם, קוריאה, פוקלנד, בנגלדש. מלחמת איראן-עיראק, מלחמת טורקיה-יוון, מלחמת העולם הראשונה והשנייה. אלה רק כמה מהסכסוכים שפרצו והסתיימו בזמן שהסכסוך הישראלי-פלסטיני נמשך ונמשך. מה יש בו בסכסוך שלנו שלא מאפשר לו להסתיים? האם מה שקרה בינינו עד כדי כך בלתי נסלח ובלתי פתיר? או שאולי מה שקרה בתוך מציאות מורכבת הוחלף כמו תמיד במיתוסים פשוטים ומרגשים. מיתוסים שמאפשרים לשני הצדדים לחיות בשלום עם עצמם, אבל לא אחד עם השני. המיתוסים כבודם במקום המונח, בוודאי בסכסוך על מקום ועל כבוד. אבל בואו ננסה להבין את מורכבותה של המציאות. בואו נחזור לסיפור הזה שוב, אבל ננסה לספר אותו לא כמו שמספרים בוויכוח, אלא כמו שמספרים בשיעור. בואו נקרא לזה שיעור רענון. בואו נקרא לזה שיעור מולדת.